כשאני עומד בימים האלה ליד הבניין החדש של בית חב"ד בנקוק, הבניין שכבר ממש בשלבי סיום, אני מתרגש מאוד, לא רק מהבניין הגמור, אלא מכל אלו שהיו שותפים לו. כשאני מסתכל על הבניין וחושב על אלפי יהודים שכל אחד נרתם ועושה את מה שהוא יכול בשביל שהבניין הזה יקום, זה מעורר אותי לעמוד בתפילות גם בראש השנה וגם ביום הכיפור שיהיה עוד כמה ימים, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, תראה איזה עם יש לך, תראה איזה ילדים יש לך, כמה ערבות הדדית יש בעם ישראל, כמה הבניין הזה של האחדות בא לידי ביטוי בעזרה של כולם, בשותפות של כולם. ואני רוצה לפנות אליכם בימים האלה שלפני יום הכיפורים, ולבקש כל אחד ואחת מכם שיעשה עוד מאמץ קטן, וביחד נסיים את הבניין הזה, בית האחדות בבנקוק. בעזרת השם נצליח לפתוח את בית חב"ד לכולם, בקרוב יפתחו השמיים ונוכל לראות את כולם ביחד איתנו. תודה רבה ושיהיה גמר חתימה טובה לכולם.